מה אני קורא לך, בני אדם? בלי דבר יפה. אז המסע שלי שוב מתחיל ושוב עומד להיגמר, הפעם סופית בתחרות האחרונה שלי בהולנד. אז הטיסה להולנד הולכת להיות עם שתי ההורים שלי, אמא ואבא, חלבון, בלי חברה שלי אינבל איתי ובלי אף אחד שיצלם אותי, רק אני והחצובה. הולכים להראות לכם בדיוק מה היה בתחרות הזאת. הפעם צריך לשים לב טוב טוב שאני מכין את עצמי, ואני מכין את עצמי כמו שצריך, עם המסע כמו שצריך, ואני תכננתי לעצמי משהו סופר מטורף לפני הבמה, שאתם חייבים לראות את הסרטון עד הסוף ולגלות. זה הכל חלבון, אלוהים שמור. אלוהים שמור. הם הולכים להיות חיות אדם נגדי היום. מחר. מה זה? זה לקום מחר יבש כמו הנחל. נגב. כמו הנגב. כן, זה חבר. חיי 10,000... לא, חיי 100,000 עוקבים ביוטיוב או ניצחון, אני לא יודע מה כדאי. שניהם, אמן. אוהבים אותך. יאללה, בסדר. וסומכים עליך. שון קבלת סוביניון חוזר. יום לפני התחרות, הנה זה קורה, תחרות אחרונה לחלוטין לעונה, וכנראה לחיים. חשוב לי ממש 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 הפעם לנצח בתחרות הזאת, ואני לא רוצה לחפור לכם יותר מדי. אני רק רוצה לעבור איתכם על כל הארוחות שלי במהלך היום, ואיך אני מאמיס את עצמי בפחממה. כרגע אני בלי מאמן, אז יש הרבה מקום לטעויות. זו פעם ראשונה שאני מכין את עצמי לתחרות. בשלב המסע הוא שלב הכי חשוב שיש. למה אני מכין את עצמי ולא נותן למאמן שלי שהיה איתי עד עכשיו להכין אותי? כי אני מרגיש שיכלתי להיות מועמס יותר בפחממה בתחרות הקודמת, והוא לא היה שם כל כך בשבילי והוא לא כל כך ענה לי. לכן אני מכין את עצמי, יש לי מספיק ידע ואני יודע בדיוק מה לעשות. כרגע אני הולך לאכול את הארוחה השנייה שלי להיום. השעה בדיוק 3:30, זה אומר שמאוחר רצח. מחר כבר התחרות עצמה והצביעה וההרשמה. פוליגרף אני לא עושה, שזה ממש נחמד. אנחנו כאן במלון כרגע, ההורים שלי בחדר השני, אני בחדר נפרד. הולך לאכול, ברגע זה אני רק צריך להשיג צלחת, כי אין לי פה צלחת. הוא מביא לי צלחת. No. Only plate. Thank you so much. Thank you. A plate. תאמינו לי, זאת הטעות הכי גדולה שעושים, שלא סוגרים דירה, סוגרים מלון, אבל זה לא כזה נורא, שימו לב. יש לנו את הדבר הזה, שאני לא ראיתי דבר כזה בחיים בשום מקום, זה עולה 27 שקל, קניתי את זה בתל אביב, וזה הולך להיות החלום הכי גדול שלי אחרי התחרות, אבל בינתיים אנחנו על זה. אוקיי. חזה אוף ואורז בינתיים, 300 גרם אורז עם עוד 100 גרם חזה אוף, ארוחה שנייה, אחרי זה מיד ארוחה שלישית, אותו דבר בדיוק, ואנחנו נתקדם משם. כל האסנשיאלס מוכנים, יש לנו פה שקדים, קווקר לעוד ארוחות הבאות, טונה במים, והסופלימנט שלי, יש לי פה כדור קפאין, ויטמין C ומגנזיום, שאני לא אתפס לפני הבמה, חשוב לי מאוד להכניס מגנזיום, וזה סתם, סתם זרקתי את זה, כי זה היה בבית. אמרתי, אולי אני אוכל את זה, אבל לא נראה לי. פיזיק צ'ק, בקרוב אחרי הארוחה. אין פה שום דבר שמזכיר אפילו צלחת. אני... מה עם הארוחה זה? אין לי צלחת. אין לי שום דבר שמזכיר צלחת. ואין לי... וואו, מה עשיתם פה? וואו, איזה יופי, איזה נגיש. אבל תשמור לי את זה. זה מגעיל, לשון, עזוב. תשמור לי. אני אשמור לך, אבל זה באמת מגעיל. את זה אני רוצה. באמת? כן, לא, זה לא... מה אתה חפש מסעדות של אחרי?
טוב. טוב, אחרי הארוחה זה פיזיק צ'ק, לראות אם כל הפחמימה מגיעה למקומות הנכונים. התיק מוכן למחר, יש פה את הכל. אני עוד לא מוכן למחר בכלל, אני צריך עוד להעמיס פחממה, בינתיים אני פה עם זירו. קצת נוזלים היום, יש לי 3 ליטר, יש לי. נתתי לעצמי 3 ליטר של נוזלים. מפה אנחנו יוצאים לסיבוב קצר, חוזר לעוד ארוחה, והעייפות חוגגת לה. די, די. הזמן לא עובר. אין לי כוח. צריך לאכול. אוי. תאורה פה בחדר, מה זה מאפנה בכל מקום, ואני מסתכל על עצמי במראה ואני כזה, או שיט, מה ככה אני נראה? אוי ובואי, זה לא טוב. זה לא טוב. אבל אני נראה בסדר. אני עוד לא מתמלא מפחמימה, זה טוב. זה אומר שהנשק הסודי שלי, שתכננתי לעשות מחר, כנראה יצא לפועל. ואנחנו נראה אם התחרות הזאת תארס בגלל זה, או לא. אני מרוצה, וגם אריק די אלקטריק ברקע שם, גם מרוצה, אני רואה אתגרי אוכל. כל ההכנה לתחרות שלי. כרגע אני כן מרוצה מהפעם. יופי, וואו. מרידים, זה עניינים. כרגע בלי מלח בכלל. אה, איזה יופי. יש. כשזה עובד לעצמך, זה עובד יותר טוב. יש לנו את הארוחה? וואי, נבלתי רצח ובדיוק פתח את המצלמה. אבל היינו במסעדה. נו. משהו בן זונה. זה המסעדה שלי. תקשיב, 100 יורו, 400 שקל, סטייקים. מה? נו, נו. סטייקים, קינוח, שתייה. איך עוד צילמתם? לא, לא רצינו לזה, אבל... סתם. נו, מחר אני אוכל אתכם. טפסים. אכלתי שרימפסים, ואכלתי בשר, ואכלתי סלט קפרזה, מיליאר דברים. הייתה שם המצרית שאלה עליך. כן. אמרה, מה אתם אמרנו לתחרות שלכם, הם היו... או, נשון, אני מכירה אותו, מהרשת. הוא יושב את אחריי. יואך, הוא חכדי, בכלל חמוד חמוד. אחר. מדברים על שלי יפה, אבל חמודים. כן. לוח מהיר 3 אברי. דוד הגלח לו את הגב. אוי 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 אוי. עכשיו, ראיתי את העסקים. מיד אחרי הבמה, אני בטוח ארצה לאכול משהו. נכון. מטורף. אז יש לי איתי את הלוטוס שלי. וריסז. אוקיי. זה ברגוע. תגיש לי. גם הטוסיק. כשאני אגופה, אתה תהיה את הסוף. אני אגיד לך שזה חשוב לי רצח. זה לא מעניין, אין יותר, זה נגמר. עכשיו לא מעניין יותר זמן. זהו, אני למדתי? אוקיי. צריך פחמימה דחוף. ורואים שזה חוזר לאט. וואו, זה אשכרה ככה. שזה חוזר לאט, אין עוזלים. מתחת לאור. טוב, חבר'ה, השגנו שלישיית ביצים.
ארוחת בוקר, ואני רוצה להכין לי את החזה עוף שלי ושיחממו לי את זה פה. זהו. א' בוקר, 300 אורז עם כמובן חזה עוף 100 ושלוש ביצה. אני רק רוצה שיחמם לי, זה ממש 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 בא לי. וכשלא תשים לי את זה על מחבת, אני ארוג אותה. השעה 8:01 וזאת אינבל. תראו לי חמודה. בשעה 8:15 צריך להירשם, אז אני אגיע קצת באיחור. הכל פה שכונה, מצחיק אותי. לא נרשמנו אתמול כי לא ידענו איפה המקום. הם גם לא ענו לי. אף אחד לא יודע מי אני. לא נרשמתי בכלל לתחרות עדיין. איכשהו שילמתי רק על צביעה. והצביעה בכלל ב-2, יש לנו מלא זמן. ואני אוהב את השכונה הזאת, זה נחמד לי, ולמה יש פה... אה, זה מלח? לא יודע, מה אתה עושה? אני מת. יש מלח על הביצה. הבדיחה פה שאני בלי מלח כרגע בכלל. רק אולי בארוחה הבאה, אם היא באה לשאול אותי, למה אני מוזר. לא, נוטלה. Not for me. קלטו את העדים. איזה כיף, רק חבל שאין קטשופ. וואו. בערב. בערב קטשופ. בתאווה הוא אין. ככה חשבתי על הציון שקיבלתי במתמטיקה בבגרות. 67, זה המספר שלי. וואי, אם אין גביע, אז אני לא יכול לשמור את זה, כי הזה של קפריסין היה יפה. הוא היה עגול כזה, היה לי מספר 9 יפה. איזה מכוער, אני אשמור את זה. זה היה המזכרת היחידה שלי מקפריסין. מה אומר, אחד מקדימה, אחד מאחורה? טוב, אסור לצלם פה בכלל. ממש היא לא הסכימה לי בכלל, אז אני כל פעם אבוא לפה, לאזור ה... המסעדה היפה הזה דווקא. ואני... מה? ופה הולך להיות ההפתעה שאני מכין לי ולכולנו, ונראה לי עכשיו אני הולך להביא אותה. טוב, חזרנו למלון. עכשיו אני דופק ארוחה בשעה 10, שזה ממש עוד חצי שעה. וזהו, אני פשוט אנוח במלון, כי יש מלא אנשים שם בחדר ההוא, ואי אפשר לצלם שם כלום. וזהו, אנחנו נהיה במלון, איזה כיף. ואז ב-5 אני עולה, 4:50, ממש מקווה שהם לפי הזמנים. בינתיים האווירה צ'יל מדי, ואני לא אוהב את זה, אנחנו ישראלים מדי בשביל האווירה צ'יל הזאת. אנחנו רוצים לחץ ועכשיו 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 וכמה שיותר מהר לעלות ולראות ואיפה אנחנו נמצאים והכל. אבל הם עדיין לא הכינו את הבמה ולא הכינו את הצביעה. ורק ב-2 אני נצבע. אין לי כוח יותר. אני רוצה להגיע לשם, לאכול ולעלות על הבמה כבר. עוד קצת. פעם אחרונה עוד קצת. פעם אחרונה, הבטחתי. אחרונה. הנה, זה המלון שלי. תעבירו לסרטונים הקודמים, תראו שהבטחתי כבר פעם קודמת לאימא שאני לא אמרתי שוב. זה אחרונה. מבטיחה עכשיו, אני מבטיחה. I want two big mac, please. No cheese, no ketchup, and no veggies. Thank you. Okay. אין לי כוח לבני אדם, יש פה ממש הרבה אנשים מאחורי הקלעים, אני לא יכול לצלם, אסור. אז אני אצלם את עצמי ואני אגיד לכם שאנחנו 17 אנשים בקטגוריה. מגוחך. אבל ניתן פייט, נראה מה יהיה. זה קצת מוזר, זה עוד לא ראיתי. אבל ננסה לבלוט הכי הרבה, ננסה להיות הכי טובים. בקרוב מקדונלדס, סיימתי את כל הארוחות שלי עד המקדונלדס. ואני נח כרגע במצב שהכי רציתי להיות בו, על קרית, עם אוזניות, עם רגליים למעלה, בשקט. טוב, לא מצלמים, נפגש אחר כך, ביי. טוב, אני צבוע, אני נהנה, אני מבסוט, אני נראה טוב, ואני רוצה לאכול. אז אני אוכל עכשיו את המקדונלדס, והאם זאת תהיה הטעות הכי גדולה שעשיתי, אנחנו נדע על הבמה. יש לי פה צ'יפס אחד גדול, שלם ומדהים. אנחנו לא נבזבז אפילו טיפה צ'יפס. אוי, זה קצת התקרר, אז זה בסה? הבאנו את זה לפני איזה שעתיים. אבל זה מה יש.
בום. צ'יפס, מלבונים, קבלה והתחתונים שלי, שמי שרוצה אני מגריל אותם, סתם. ושתי ביג מק, בלי כלום, ריקים לחלוטין, בלי חסה, בלי עגבניה, בלי קטשופ, בלי מלפפון, בלי פיקלס, ככה פליין. או, לובלי, נו כבר. אני דבר יפה. אז יש לנו את המקדונלדס אחד ועוד אחד, ואם נצטרך עוד אנחנו נעמיס עוד דברים שצריך. בינתיים זה מה שקורה פה, כל הכיף הזה וכל הריח המדהים הזה. לבלי לבון, או מיי גאד, תגיד לי מוזיקה, אבל פה שם, אני לא רוצה לגעת בעצמי. תגיד, תרים את ה... אהו, לידי, לא אמיתי, היי מה? מה זה המפלצת הזה? אין לי מושג מאיפה הוא הגיע, המפלץ הזה, הוא עולה מולי. קצה והרגליים, כשאתה עושה את זה, רגליים, קקק, בדיוק, זה הכל. אתה תקשיב, יש לך בפיזיק מקום ראשון, אתה רק צריך להוציא, לחייך, חיוך. יש לי זה, שוקולד. לא, לא ככה, לא אין לך שוקולד, אתה חייך יפה. בסדר, אבל רק צריך לשוקולד. בלבל מציק. חבר'ה, אתם שמים את הבלבל למעלה או למטה? לתגובות. We do a pose now. Let's put the music up. Descriptive like an adjective, I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. טוב, אז קאט אגרסיבי ליומיים אחרי התחרות. אני בארץ ונגמרה התחרות ואני רוצה לדבר על כל מה שהיה, כי היה פה באמת משהו ממש מוזר שאני חייב לדבר עליו. בעיקרון איזה מקום לקחתי, נשאיר את זה לאחר כך, אבל מה שהיה בתחרות הזאת זה היה בעצם תחרות שהיא לא התנהלה כמו שצריך ולא התנהלה טוב בכלל. אני ממש מאוכזב מהניהול של התחרות הזאת וכל מה שהתנהל שם. הם לא רגילים לכמות כזאת של מתאמנים בקטגוריה מסוימת. הקטגוריה שאני עליתי אליה, כמו שאתם יודעים, זה היה קלאסיק פיזיק, ומסתבר שזה קטגוריה מאוד מאוד מבוקשת עכשיו,
ולא חילקו אותה מספיק לגבעים או למשקלים כמו שעושים בקטגוריות האחרות. פשוט העלו 17 אנשים, כל מי שרצה, לאותה קטגוריה, זה אומר שגם 90 קילו, 85 קילו, 70 קילו ו-60 קילו עולים ביחד על אותה במה, שזה לא הגיוני בכלל. היה איתי עוד בחור שגם התבאס מזה ששקל 68, אני שקלתי 72 על הבמה, ולידי היה בחור ששקל 85, הוא דרך אגב לקח מקום ראשון. ברור שיש הבדלי גדלים בין מתחרים, וברור שזה לא פייר לעלות מול אנשים ששוקלים יותר ממך, כמו שמתאגרף ששוקל 90 לא עולה עם מתאגרף ששוקל 70, ובקטגוריות מסוימות בכל ענף ספורט יש קטגוריות משקל, וגם עובדה, גם בפיתוח גוף יש בקטגוריות האחרות חלוקה לפי משקל, חוץ מהקטגוריה שעליתי אליה. חוסר מזל ברמה פסיכית, שלחתי להם הודעה לאיגוד, אמרתי להם שזה לא היה פייר וזה לא היה בסדר בכלל, ושישימו לב לפעמים הבאות. אני מתבאס על זה ממש, ואני יודע שזה משהו שיכלתי אולי כן להביא מקום רציני הרבה יותר אם הייתי בקטגוריה של מתחרים במשקל שלי, כי ראיתי את האנשים שהם בעצם כן היו במשקל שלי, לעומת כל החבר'ה המפלצות הענקיים, שהם כמובן לקחו את המקומות הראשונים. חמישייה הראשונה לא אמרו את השם שלי, זה אומר שאני כנראה אחרי החמישייה, ווואלה שמתי לב שאני לקחתי שישי, שזה גם נחמד, שישי מתוך כל ה-17 שהיו שם, זה נחמד מאוד, וזה רק מעצים את זה שאם היה באמת קטגוריות כמו שצריך לפי משקל או גובה, הייתי יכול להתברג במקום הרבה יותר טוב. מתבאס על זה מאוד מאוד מאוד, סיום ממש גרוע לעונת התחרויות שלי, אבל מתגברים על זה, כמו שאתם רואים, אני נפוח, ואני נבוח, אבל good vibes, אני סבבה עם זה לגמרי. חבל לי פשוט שהייתי צריך לקחת את ההורים שלי איתי למסע הארוך הזה, ליומיים האלה שהיו די קשים, וההורים שלי רצו לראות שאני זוכה ומקבל גביע, והם ממש התבאסו על כל עניין השיפוט וכל עניין החלוקה הזאת של הקטגוריות. אז תודה רבה לכם שהייתם פה במסע שלי, אני הייתי שונחל באוון. בפעם האחרונה תחרות פיתוח גוף, מעכשיו אנחנו עושים אתגרי אוכל שהולכים להיות ממש מעניינים בערוץ הזה. אם אהבתם את הסרטון ונהניתם מהסרטון ומכל תקופת התחרות שלי ומכל העדכונים האלה, תרשמו לי פה למטה מה חשבתם על התחרות ומה חשבתם על השיפוט. האם זה פייר, האם זה לא פייר, האם אני סתם בכיין, תנו לי בראש, אני מעלה את זה רק לפה, לא תראו את זה בטיק טוק ולא תראו את זה באינסטגרם. אני הייתי שון חלבון, אתם הייתם חלבונים נהדרים, להתראות.